ערב חג הפסח אנחנו מארחים היום בישיבת הנהלת אילן חדרה את אקס מגל, הילדים הנפלאים שלקחו על עצמם לעזור לילדי אילן לשפץ עבורם את המועדונית. כל מי שלא שמע עד היום מוזמן להיכנס לאתר שלהם xmagal.com, לראות את המעשה הנהדר שהם עשו, וכמו שאנחנו באילן חדרה פתחנו את הכיס עבורם, אני מזמינה כל אזרח ואזרח לפתוח גם הוא את הכיס. שקל ועוד שקל מגיע להרבה כסף. אני לא מתכוונת שתתרמו שקל, זה מעט מדי, אבל כל אחד באשר הוא. אנחנו מודים לכם מאוד, אנחנו שמחנו לארח אצלנו את ילדי מגל, אנחנו גאים שיש לנו בארץ נוער כזה, יש לנו ארץ נהדרת. חג שמח. חג שמח לכולם. אני רוצה להגיד תודה רבה לכל אילן וכל האנשים שעזרו ותרמו כאן, זה באמת מדהים, אני חושבת שאני מדברת כאן בשם כולם, אנחנו כאן מאוד מתרגשים וזה עוזר לנו לחשוב שאנחנו כבר יכולים להגיע למטרה שלנו. אז תודה רבה לכם באמת.